back in ETV. Alan, welcome back to Balcony TV Tel Aviv. Today we are having the brilliant Liel Shuv. Hi. Hi. What are you going to play for us today? I'm going to play a new song that's called I Don't Want to Be a Star. Yeah. Have fun. Thank you. Star, I'd rather be a string, so I can rap and tap and be the lines that feels the things. Hey, I'm a wawale, I'm a one. I can take with, I can take you and me, and you can enter in my dreams. The sun up above in the sky to take me and take me in your heart, to take me in my heart. Ba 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 de ne ala sa sa ne wo ma ma sa sa ne ay. לפני 7 שנים, התחלת לטייל בעולם ולהופיע כמוזיקאית רחוב. ובשנתיים האחרונות את חיה בפריז ומופיעה שם. ספרי לי על זה. זהו, בחורף אני חוזרת לארץ, כל חורף. כל חורף, בביקור מולדת. ביקור מולדת, כמו הציפורי, כשקר מדי באירופה. כן, התחלתי לנגן ברחוב. ובאמת בשנתיים שלוש האחרונות נכנסתי פנימה לברים ולבתי תיאטרון קטנים וכאלה. איזה יופי, וחלק משמעותי מהמופע שלך הוא אילתורים, נכון? כן, לגמרי. זה... כל מופע צריך להיות שונה, לפחות לי, כדי שזה יהיה חי.
איך הקהל מגיב לזה? הקהל, אני עוד לא יודעת, כל פעם בינתיים הוא מתחדש איתי, כי הוא לא מכיר אותי, כאילו, הוא מכיר אותי, מגלה את עצמי בעצם. כי זהו, אין לי שם, וגם אני לא יודעת מה רוצה שיהיה לי שם. מעבר לפשוט לחיות על הבמה ולעשות מוזיקה שמשתנה. מה שיר ששארת עליו? ואת מתכננת להקליט אלבום? אני חושבת שזה, כן, משהו באביב ככה, ממרץ אני אתחיל אולי להתחיל לעשות את ההקלטות קצת לקראת שנה הבאה. איזה יופי, אני מקווה שתצליחי לייצר את אותה ספונטניות שאת מייצרת. אני גם. טוב, המון תודה שבאת. תודה. Check her out on her website. Yeah, liorshuv.com. LIORSHOOV.com. Thank you. And thank you for watching Balcony TV Tel Aviv. Bye, see you next week. Ciao. Balcony TV.